הדבר הכי מכונן היה זה כשמישהו נתן בי אמון. זו הייתה המפקחת שלי דאז, היא אמרה לי, אז משפט ששינה את חיי, ולכן אני אומרת, הכל זה הקשבה והנתינת האמון באחר. מה? היא אמרה לי אז, היא ראיינה אותי לעבודה, היא אמרה לי, את היא המורה של האולפן לעולים חדשים באילת, ואת היא גם המנהלת. וזה משפט ששינה את כל חיי, והפך אותי למי שאני היום. כי אמא שלי הייתה פולניה, ופולניה אי אפשר להסביע. מצד שני, אבא שלי היה מרוקאי. עכשיו, על קברה של אמא שלי כתוב אשת חיל מימצא, ועל קברו של אבא שלי כתוב פה נקבר השמח באדם. ולך תחיה בין הצרצר לנמלה. קשה, החיים קשים. לשמחתי, אני מזיגה של שניהם. אז כששושנה ברונר, המפקחת שלי דאז, אמרה לי, אני מאמינה בך, אז אני לקחתי את המשפט הזה, וממקום של מקום קטן הפכתי אותו למפעל חיים שזכיתי עליו גם לפרס חינוך. Okay. אז כל מה שאנחנו צריכים בזוגיות שלנו כדי שהיא תהיה מוצלחת, זה לתת אמון אחד בנו, שתיים, בזוג העיניים הנפלאות כמו שאני רואה בך, אני רואה בך, אני רואה, וזה גם דרך אגב, אם נסתכל ככה בעיניים של כל אחד באמון, גם נזכור איך קוראים לו. אורלי עידו, שתהיה לך בהצלחה עם הזוגיות שניבט אותה כל כך טוב.